שם באיראן, יש נשיא חדש, התליין מטהרן, שמו, כך הוא מכונה לפחות, ראיסי. מיקי סגל, הוא חוקר במרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. ודוקטור תמר אילם גינדין, היא מומחית לאיראן, המרכז האקדמי שלם. גבירתי ואדוני, בוקר טוב לכם. בוקר טוב. שלום. אין אומות, אין הפגנות. מיקי סגל, מה אפשר להבין מהבחירה הזו ברמה הביטחונית, אני שואל עכשיו, מבחינת מדינת ישראל, מבחינת המסע ומתן על הסכם הגרעין? שוב, כמו שתמר ציינה, אין הבדל אם זה ראיסי או אני, את המדיניות של המדיניות הביטחונית של איראן, את אסטרטגיית הביטחון הלאומי של איראן, קובע מנהיג איראן, וקבלני הביצוע שלו זה משמרות המהפכה. אני חושב שדוגמה טובה לזה קיבלנו בהדלפה של הקלטת של שר החוץ זריף, שכרגע מנהל את המשא ומתן שוב עם הצוות שלו בווינה, שאומר שלמעשה אנחנו פה מנסים לקדם איזושהי מדיניות חוץ ראויה, אבל למעשה אנחנו רק מנסים לתקן את הנזקים שגורמים משמעות המהפכה בכל העולם, בכל האזורים. אז גם עכשיו זה באמת לא משנה אם זה רוהני או עכשיו ראיסי, יעמדו בנשיאות, כראשי המדינה, את המדיניות תמשיך להכתיב לשכת המנהיג ומשברות המהפכה. כן. אז זה אומר שאין מה להתרגש מהשם עצמו, מהטיפוס, התליין מטהרן, זה אולי אמור להפחיד יותר את האיראנים פנימה, מהיחס שלו כלפי רפורמות או פתיחות או ליברליות כזו, או נאורות כלפי המערב. נכון, הבעיה באמת עכשיו היא יותר הבעיה של האזרח האיראני, גם בעיה של העולם ושלנו במיוחד, אבל אזרחים באיראנים שמצפים לאיזושהי הקלה בסנקציות, ופעם אחת שהסירו את הסנקציות, ואחר כך הנשיא טראמפ עלה, והוספו עוד סנקציות, אני חושב שהעם האיראני ממשיך לשלם את המחיר של ההרפתקנות של המשטר האיראני, ואני חושב שבנושא הזה של ההרפתקנות לא יחול שום שינוי, רק נהפוך, המשטר האיראני חש הרבה יותר ביטחון עכשיו, מבחינתו, מבחינה מטה-היסטורית, הוא מסתכל על כל אלה שנשארו מאחור, הוא מסתכל על הנושא הזה של הנשיא טראמפ, שכבר איננו, אפילו אצלנו, הוא מסתכל על ראש הממשלה נתניהו, שניצב בחזית של המלחמה מול הגרעין האיראני, שהוא איננו. כן. מי שהצליח לשרוד, סדאם חוסיין איננו, המשטר הקומוניסטי איננו, ומבחינת איראן, בראייה מטה-היסטורית, הם רואים שהם מצליחים, והם מוכנים שהעם האיראני ימשיך לשלם את המחיר של המהפכה האסלאמית. אוקיי.